ישראל לוי, קצין בטיחות בתעבורה. באשדוד בונדד הבטיחות היא מספר 1. לא מתפשרים על בטיחות. אין אצלנו 70% ולא 80%. אנחנו רק על 100. הבטיחות אצלנו פה באשדוד בונדד היא מאוד חשובה, כי אנחנו עובדים עם כלים שהם מאוד ספציפיים. מלגזות שלנו, המשנה מכולות של 45 טון, כלים מאוד יקרים, כל אחד הוא כלי בכמה מיליוני שקלים, ואנחנו בוחרים עליהם לעבוד את הנהגים הכי טובים שיש. הנהג של המלגזה, אם הוא לא שם לרגע לשנייה, הוא יכול לעלות על איזה פרייבט, לפגוע במשאית. צריך להיות מאוד זהיר, וזה מאוד חשוב להיות בן אדם מאוד אחראי ולעשות את העבודה בצורה הכי מדויקת שיש. היו לנו פה גם נהגים שעבדו על מלגזות קטנות וקידמנו אותם בגלל שהם היו טובים לעבוד על מלגזות גדולות. אין פספוסים אצלנו, אנחנו עובדים by the book.